איזה סוג אתה לוקח? מה שאני תמיד לוקח. תודה רבה. שום מילה לאף אחד. אין בעיה. 200 שנה. אתה חלש, אתה נשברת וזה בסדר. למה ככה, אחי? אתה הוצאת אותי, מה זה אפס? זה לא יפה אבל, מה אתה גנוב? מה זה לא יפה, אחי? המשפחה שלי רואה את הוולוגים האלה. סתם אחי, תירגע, קח קפה וסיגריה. אה, תודה, המלך. קפה וסיגריה. מה אתה דפוק? זה עבד בדיוק כמו שזה היה בראש שלי. אחי, למה אתה זורק את זה? איזה בזבוז. הבן אדם שפה. אוקיי, שעכשיו שניכם פה, אפשר לשאול איך הולך לכם עם הדיאטה? הולך לי מדהים. מינוס 400 גרם. ביי חברים, תהנו. לאן אתם הולכים? אתה מצלם אותנו? כן, על הדרך, אני עושה דוקומנטרי על החיים שלי כזה. מה אתה נגד? אם הלך, ניבלתי, מה אתה גנוב אתה? גל בוגד ברוני. למה יש פה כל כך הרבה אנשים, אני חייב לצלם את זה? היי, סקיוז מי גייס? פור וואט איז דיס אול דה פיפול? We're just hanging out. It's his 25th birthday. 25th! Happy birthday! כל כך נחושים להראות את הפתמות שלהם, אני לא מבין מה הלו"ז. Don't pay attention to these guys, they're from Australia, they're like wasted. אמרתם, תגיד להם משהו באנגלית. Congratulations. בסדר, השגנו את הפתמות שרצינו, נכון? בדרך לעוד פתמות. מסע הפתמות התל אביבי יוצא לדרך. איזה את כל רוטשילד בהליכת דרך. אני חושבת שזה ממש פסיכולוגי. פסיכולוגי מאוד, אבל... לקח בעלות על המת... סליחה, זה לא אתם. הייתי פתוח. אני ראיתי שתי דמויות, בשבילי זה אותו דבר. אתם החלפתם את הקאס. איפה נעלמתם? עשיתם לי פדיחות. כן, הוא מסתובב אליהם, אז מה אתם... אוקיי, פאק. אומייגאד, רוני, אומייגאד. זה גל שמדברים אחרות אחרות? הם מדברים כמו הניצבים במאחורה של אהבה מעבר לפינה בסצנה של בית קפה שזה כזה... מה אתה עושה, ליאל? מצלמת לרוני. מעולה. תאמר לי, על מה הזמן? שקשוקה עם מתן, כי אנחנו בדיאטה. הזמנתם ביחד? כן. אתה גם הזמנת שקשוקה עם מתן? כן. יש מנה כזה בתפריט, שקשוקה עם מתן. אתה סתם אוכל ויושב לידך, בן אדם מסתכל עליך, זה הכי... יואו! וואו, זה נראה משהו. זה נראה מטורף. זה נראה מספיע. למה אתם עושים לי את זה אבל? זה לא פייר. מה את מצלמת עכשיו, ליאל? את הפנקק רגע. לא! אני כל כך שונא את האנשים האלה שמתעדים כל דבר. מה אומר? בוקר טוב שר קליזו. שרי, אני מרגיש שבזמן האחרון אנחנו אותו גל. עכשיו מהרים עליי מלא. ביי, מתוקה שלי, איך גדל יפה. ביי, נסיכה, נתראה. ביי, נשמח. כלבה, אני לא סובלת אותה. איזה סוג אתה רוצה? מה שאני תמיד לוקח. סליחה. איזה סוג אתה רוצה? מה שאני תמיד לוקח. נכון. יאללה, 3-4. איזה סוג אתה לוקח? מה שאני תמיד לוקח. אל תירק. איזה סוג אתה לוקח? מה שאת יודעת שאני תמיד לוקח. למה שנית? מה אני צריך להגיד? טוב חברים, מתן עכשיו צופה בטלוויזיה והוא ביקש מפורש לא להפריע לו. אז החלטנו להפריע לו. מתן, אתה נשרף, מתן! מתן, אתה נשרף, מתן! מתן, אתה נשרף, מתן! סתם! זאת מתיחה! אתה לא באמת נשרף! נכנס לי לתחת! וואי, שורף לי! אתה רומר יותר חזק ממה שחשבתי! אהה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 ה אתה רוצה קפה וסיגריה כמו שהכנתי לך אתמול? אתה אל תתקרב אליי, אתה, סבבה? טוב, מתן מנסה להירגע, אז הוא ידליק סיגריה. ומי שלא יודע, סיגריות זה לא בריא. סיגריות מזיקות לך, תפשול! זה לא בריא, סיגריות, מתן! די! די כבר! אתה אגרסיבי. למה אתה אגרסיבי כל כך? מה נעשה, גל, איך נוציא מזה גל? בוא נחבר אותו, הוא כועס? לא, לא, לא. הוא כבר יודע איך להתמודד נכון עם המצב. לא מספיק הוא בן 30, למה להתעלל בו? אפשר למתוח גם אותך, אתה יודע. אם זה תעשה לי את זה. כן? זה לא אני, זה גל. גל ייקח אחריות. מה קורה חברים? אז יש לי חבר בשם סגין אדיבי והוא גר באשקלון. לא, אתם לא נורמליים, אתם הולכים. תדברו שאתם הולכים. אנחנו עושים את זה בממד. לכו, אבל לכו, חיים שלי, לכו, תהנו, דברו איתי. סגי רצה לארח אותנו אתמול, ולמרות המצב בעוטף עזה החלטנו לא לבטל את הישיבה וללכת בכל זאת. מה, שוכבים? שוכבים, מה הלו"ז? אני לא לוקח סיכון חברים. וואו!
מה דה פאק, אחי? קום הרצפה, אידיון. אני סתם מהמרכז אצלם, המרכז אין את זה. באנו פה לחבר, בשביל לראות הקרנת בכורה של כמה פרקים של התוכנית טלוויזיה. וזה פה באשקלון, אז יצא לנו קצת להזדהות עם מה שעובר פה על התושבים, לא פשוט בכלל. איך שנכנסו פה ליישוב, תפסה אותנו הזקה. וואו, פיצה עם ארטישוק, חלפיניו וזיתים. איך קוראים למתקן הזה שמיירט את הטילון? מתקן אדם. מתקן אדם. גל, תגיד מהר, חמש פעמים חגבת. חגבת, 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 חגבת. אם שוטפים פנים? מגבת. מגבת. עם מים, האידיוט. עדיין, נכון. פאק! ועוד חשבתי! חשב ארבע שעות, אני אשלח לך במייל. מגבת. שקד, מהר, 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 שקד. שקד, תגיד לי חמש פעמים, מהר, חגבת. חגבת, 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 חגבת. עם מה שוטפים פנים, מהר? מגבת. לא, עם מים. לא, עם מים, עם מים, עם מים! זה פורמט מעולה! ידימי! קדש! הבדות בממד שמיים. הכל בסדר חברים, ברחבי המלון מחולקים כמה מעמדים. מה זה לא דלת ממד? אחי, זה לא דלת ממד? הרבה סנטים בטון. לידור עובר לצד השני. הוא מעדיף שני, ספוג את הרסיסים. בוא, בוא, פה זה הכי מוגדים. אתה נכנס לחדר הזה, יוצא לטיול של החיים, אחי, יש לך פה הכל. צדניות. מטריות, אחי. טוסטר. קומקום. לידור, זה לא באמת פלדה, זה גבס. כמו שאתם רואים, יישובי עוטף עזה ממש חיים במלחמה, ואם כבר יצא לי להיות באזור, היה לי חשוב לתעד ולהראות לכם מה באמת הולך שם. מוזמנים לעקוב אחרי עמודי אינסטגרם עוטף גזה, ובעצם להגביר את המודעות. כולנו ביחד, מדינה אחת, ואסור לנו לשכוח את זה. תעקבו, תתמכו, ואנחנו נפגש בפרק הבא, חברים. לאהבתכם.